הכעס הזה הוא מוצדק, אני צריך, הכעסים, הרגשות, יש להם מקום, אנחנו לא רוצים עכשיו לזרוק את הרגשות ולא להשתמש בהם. מתי זה נהיה בעיה? כשאנחנו לא יודעים, אנחנו משתמשים בכעס, אבל אנחנו לא יודעים לשחרר אותו, ואז הוא נשאר, הכעס נשאר איתנו. או אנחנו משתמשים בעצב, לפעמים דבר טוב, הוא נועד בשביל להביא אותנו לאיזשהו מקום בעצמנו, אבל מה הבעיה? שאנחנו ממשיכים להחזיק בו ולא לומדים לשחרר אותו. לכן כל הרעיון זה לדעת איך אני זורם, איך אני יכול לחיות, כמו שאמרנו, כמו נשימה. אני מתמלא ומתרוקן, מתמלא ומתרוקן, הלב מתמלא ומתרוקן, וגם הפעולה הרגשית צריכה להיות חיה. אני יכול להתמלא ברגש, וישר אחרי זה אני יכול להתרוקן ממנו. היכולת להתרוקן מאפשרת לי אחרי זה להתמלא עכשיו ברגש חדש שממלא אותי, ואז להתרוקן. כל דבר שנעצר, סופו של דבר, מתחיל לעלות עובש, פטריות, חיידקים וממאירות. כל דבר שלא נושם, שלא זז, שלא חי, כל דבר שלא יכול להתרוקן, שאני מחזיק בו, כל דבר שאני לא נותן לו ללכת, בסופו של דבר גורם להתאפסות, אם זה ברמה של השרירים, אם זה ברמה של הרגש, אם זה ברמה של המחשבה.